קריאת קודש מפי מרן הגאון הרב יוסף שלום אלישיב שליטה. דבורים שנאמרו מפי מורון הגאון רב יוסף שלום אלישיב שליטה בביקור בוויסוי. הנושא הזה פרוץ מאוד, ואין אף אחד שמסתכל על זה בכלל. הציבור חי, והצעירות מסתכלות על המבוגרות יותר. אני אומר, היחידים שהרב מחזק אותנו כסדר, שהרב אומר מילה, אוי לו שומע את זה. ממש כסדר, הרב, מי שרוצה לשמוע... רוצים שמי, לא רוצים בשמי. אבל לאחרונה הרב מחזק את הבית"ים וגם את הציבור, שאוי לו משמע שצריכים לעצור את זה. הרב, הם צועקים, קיבלתי טלפונים היום מרחובות, יש שם הרבה צרות, הרבה חולים, מבקשים שיבואו לעשות גיוס, בקריית ספר, בכל מקום. אם הציבור יתחזק בזה, אז יהיה חיזוק, זה אי אפשר לראות... אבל הצהרה של הפיוט, איך אפשר לסכן את זה? זה כבר מושרש, עם גדילים, בטיבים, מורחים, אז כאן, עם הפיוט הזה, כמעט פריצה שינקומיהו, והנה נראיתם מי יוכל לבקר את זה. זה התחיל מהגדולים, לא סתם מנדו, ראש השיבס, צדיקים, כולם נחשבים בזה. אני רוצה להגיד לרב דבר, כשבשעתו הרב אמר שיש בעיה של המילזור על הפאות, אף אחד לא ימין, לא הייתה כמעט אישה אחת שהלכה איתה. מה ששומעים מפה, כלל ישראל מקבל את זה כמו לשכת הגודל. מה אתה רוצה להגיד שזה המילזור? מה? מה אתה רוצה שאני אגיד שזה אביזור? באים לחתונה, הרב, באים לחתונה. באמת, אצלית כנס גם כגבורס. גם האישה אצלית כנס. אבל זה, איך מתקנים את זה? ככה הפורס והבקטין הזה, יכול הפורס. יש פה אחד השאלות הגדולות. מורה שלא נזהרת בצניעות כמו שצריך. לסלק אותה ומזהירים אותה, והיא מפורש לא עומדת בזה. לסלק אותה זה שלה של פרנוסה, הרבה פעמים הבעל אברך. אבל זה... יש בידיו להתקן? מה? אבל יש פרנוסה. שיש בידיו להתקן כמו שזה אומר. נכון, והיא לא עושה את זה, אז היא אומרת היא לא יכולה לעשות את זה. צריכים להזיר פעם, פעמיים. ואם לא, אז צריך להוציא אותה? זה היה שולחים לרוחד הרב, אם לא מתנהג כמו שצריך, אז זה מפריע לכל החינוך. זה שאלה אחת שמעסיקה את כולם. היום כלל ישראל בכלל ובפרט אפוף עם צרות בלי סוף. בעיקר המחלה הממארת, זה מפיל חללים, כעת עם פרנוסה. פעם אמרו בשם החובץ חיים שעיקר הבעיה זה צניאס, כי כתוב ושם מאחריך. אם הקודש ברוך הוא לא איתנו, יהיה צרות. האם זה דבר נכון שאפשר להגיד את זה? אני צריך עצמה, מה? עצמה אומרת, עצמה יהיה נכון. הדברים נאמרו ביום ב' חופכי סטי שי תופסין סמכתס בבי סמדרש תפרס בחורים. תרגום בעברית. למעשה יש להוסיף עוד פרט. אף שיש חילוקי דעות אם מותר או אסור, אבל בוודאי אם הולכים כמו פרועה ראש כמו שאחרות הולכות, הרי הן עוברות על איסור גמור. זה ממש, זה אמת כמו ערווה. העניין הוא, אם הולכים עם פאה כמו הזמנים שלפני 100 שנה, בוודאי שמותר. אפילו קצת יותר יפה. אבל שלא יהיה בעניין כמו שהולכים היום. כל אלה שהולכות היום, זה נראה כמו שיער לגמרי. בוודאי שזה איסור. את זה אף אחד לא יתיר. אישה עם השיער של היום, כמו שהיא הולכת, זה ממש שרמה. זה נראה כמו שיער. ואין שום נפקמינה, ועל זה אין שום יותר מה שהתירו אז את הפאה הנוכרית. השואל שואל, היא עוברת על דת יהודית, היא תצא בלא כתובה? הרב עונה לו, כן. השואל שואל, כן? הרב עונה לו, התירוץ הוא שהבעל מתנהג כמו שצריך, אבל אם הוא גם כן כמוה.
שואל השואל, האם יהודי כשר, יהודי אמיתי, צריך לגרש את אשתו אם היא הולכת לפאה כזו? הרב עונה לו, הוא לא צריך לגרשה, הוא צריך לומר לה שאסור. והוסיסו ככל אשר יורוכו.